עוד גוונו תביא לבאו הרחוב אונו תלבאו אלו רבונו למחלו דאו תחלשונו וגיל לבאו Oh,
שנאמר עובר בחיים קורבנו בזבר חיים למען אוכלו עם חיים אל חוי מעלת רחמון אביה מוגן ברוך מוגן אברום אתו דיבר ניחום חום ורחמון זוכר יזורו ולחמים לחיים ונאמון טוב החיות מרים ברוך מחיה מרים אתו קורת ושמחו קורת וקודדים בכל יום יעללו חוזרו ובכן נרגשת שמחו אבל מי אלוהינו עשו את חמחו ובכן תלבחת אבל מי אלוהינו על כל מעזרו ואימו בבו על כל מה שפורודו ויראו בו כל המעזים וישתחרו לבו נחו כל הסלומים ויעוזו כולו מבוצחת לעזור לבונות מלבו ושולם כמה שיולנו אבל מי אלוהינו שעשיר דון בן לבו נחו עד ויורו וחורו ותמוך מרו על כל מה שפורו ובכן תן כובד לעמבו תלו יראה בו תגבול אדול רזעבו ולחם בעלם יחדים לו תמחו לעזבו תוכן ועירו ונחוקר נדו ועירו עדו ועריך אמר לבני די מזיעו ועוד פסקי נראו ויתמו ונגורים ירדו ועדים ברנו יובילו ועלו לו תקופיו וכולו נשחוק ולא תקעו לא נדזלה כי רעב לממזר עמדו במנו עובד ומרחותו חסיתו מהרו שר עבר ורזיגר ולמרחתו ורונו ילוהנו מהרו על כל נעזר תראו תולי מהרו כבר ציון משכן כבר ונעזר שגן עבו כובד ככל ובוחו ולא למונו ובגוע חמו כמו לחדון איתו עוד בר ציון ותראו תולי ונחת בגן ומקורת ונאמור אדונים לרח לעלום ואוחר ונאמור ויכלה אדוני זרועת ונשבותו אל הכל ונקדוש וזדוקה ורוח המלאכת כובת אתו בחזון מכל רוחמים ולא כבוכל מכל התשונת התדשתנו במזרדך וגרתנו מלכינו לעבדו בעבר ושמחו הכל רב ולחוננו כל עודו ותשתבו אדוני אלוהינו על יום בו נגרוף על הדלתה על יום הסיכון הנזה לברם ברבו עודו ואחר לביא על מזרועים אלוהינו אלוהי אלוהינו יעלו יעובר יקיע ירו הירו זו אישום אישו ומזרוח יום נחון בזרוננו זכרון עברנו זכרון ירו כל הירו זכרון מוקיע בנו ילעמדו זכרון כל עמבו ובישראל לבוא נחון
מלכותו אדוני אלוהינו מלכו העולם אשר בדברו מעריב ערבים בחוכמו בזה השעורים בגבונו משנעתים מאחלים אל הזמנים וסדר את הכוכבים ומשמרת העבור הודיע כרצונה זה יום המולי לא זה לא מפני חושך וחושך מפני מעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ללילה אדוני סבו שמו קדוש ישראל ברוך עצו אדוני המעריב ערבי אדם עולם עמדכו ישראל אוהבתו שרום משמעת הוגים ומשפודים וגם למדתו על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו וגומנו נוסיח בחוקי רצונךו ונשמח ונעלות בלבי תורתךו לעולם מועד כי הם חיינו וערב יומנו ואהם נחיה יום ולילה ועבוד הכל הזאתי ממנו לעולם מועד כי עדן דרשנו ודיברתנו ברוך עתו אדוני אוהב אל עם ישראל לא עד
אדוני אלוהיך ממדו אמונו כזוגי ימעולנו כי הוא אדוני אלוהינו ואנחנו ישראל עמד עמד מלכנו ואב הזולות הפרדנו מים מלוכים את שואלנו מכבעורסים אוהל הריברעולנו מספורנו והמשלם ג'מול לכל אויבי נפשנו סוף נפשנו בחיים ולא נותן לבוז רגלנו המדריכנו על בומד היפנו ויורם גבננו על כל שוננו נעשה לנו נגומו בפרעות הזרו מפדים בעד בבניחום המקבל רדוק על בחורי מצרים ויוסיע לישראל מתוכם לחירות עולם מעביר בונם בין שזרי ימסוף ודרגת בהם והשונאם בתום נוסיף בח ראו בורים את ג'בורות הודו ושבחו לשמוע ומלכותו ורוסון גיבלו עליהם ועונו שירו בשמחו רבו אומרו כולם מקומך הפועלים אדוני מקומך הנדר בקודש נורדים לרוסף הלאה אדוני אלוהים לעולם מועד נעמר ג'ואלנו אדוני סבו שם הקדוש ישראל ברוך עצו אדוני ג'ואל ישראל אשכיבנו אדוני אלוהינו לשולם ועמידנו מלכנו לחיים ולשולם פרס עולנו זוק השלם אחו ודגלנו בעזרתו מלפון אחו ועוגן בעדנו פרס עולנו זוק השולם ברוך עצו אדוני אשכנו זוק השולם עולנו על כל עמו ישראל ועל ידו שלוים ילצים חבכם ובנו עדיכם וגרושי חושיכם ופגעתם בחסר סבך על עולדיכם ועזיב חשלמיכם חויבו לוחם לזיד קורא לפני עליכם מי אדוני אלוהיכם יתגדל ויתגדש שמה רבו עולמות דבר אוכל עודי ימלוך מלכותי ויזמע פורגוני ויגורם משיחי ויפרוג עמי בחייכון וביומכון ובחייכון דחות בישראל בחלו וזמן גורי ואמרו עומד שמד הקודשו ורחו יאלו יאלו מכל ברכותו שירותו ונשבחותו ונחמותו דאמירו בעולמו ואמרו אמן
יתגדל ויתגדל שמר בו עולמו דברוך יעודה וימלוך מלכותה ויזמח וגונה וגורם משיחה ויגרוג עמה בחייכן ובימיכן ובחייהם דחל בן ישראל בעגלו וזמן דורי ואימרו עמה שמדה גושו בריחו שמדה לא מתקול מלחודו שירותו ותשבועותו ומחומותו דאמירו בעולמו ואמרו אמן ויגבר זלו זכון ותתעבר בעוד זכון וצלו זכון ובעוד זכון זכון בן ישראל
בודם אמורו דבישמיו יעשו לומו רבו משמיו ושיעתו פרקונו ובחום וחינו וחינו ורחמה עליכם ועלנו ועל כל גורם וכל בן ישראל לחיים ולשלום אמרו אמן קורים בו, וקדושת בו זוגו, ודברו, ובידו, ודעומו, ומרמוזו, זדתו ויוזים ממנו. ולמען שמת יודם והגודו, שיוזם מפוסוק ועריק, ודילוחם ברוחות ולידוי, ומפוסוק נשעוננו הרפונך ואדנוי.
שתכתמנו בזבר פזנותו וחלקולו שונו זמחו שונו ושונו לא נוכל בנבותינו במילוי ומרמח ולא ביצור ולא דומל ותרח ונחלו של מועבד גד מועבדה ושנוכל לעבר עבר לגרש בקדושו ברוך ואני שום תרדו פרנוסו של יפו שום בושו וכלימו ואל תצריכנו לי ומתנת בוסר ודום כי אם יודע כבר פרוחו והגדר שום ותרפיחנו ותרוויחנו וכל מימותנו ומעשי עודנו ועוסקנו יהיו בוטנו מלאים מלגר אלנוי מזבח לחם ונהיית רבים עומד כמירותן מזמר לדורים אלנוי